בואו נכין עם הבייביז קליעה למטרה מצלחות נייר. סמנו בעזרת הקערה עיגול במרכז כל צלחת. גזרו את העיגולים בעזרת המספריים. צבעו את הצלחות בעזרת צבעי הגואש, כל צלחת בצבע אחר. סמנו מלבנים קטנים משאריות הצלחות וגזרו שיניים עבור המפלצות. הדביקו עיניים ושיניים למפלצות בעזרת הדבק. ביחרו משקוף בבית, הדביקו דבק סלוטייפ לרוחב, חיזרו על הפעולה מלמעלה עד למטה. הדביקו את הצלחות, הכינו סלסליים כדורים וקילאו למטרה.